ברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט הפודיו, כאן, מביטן המבחה שבכיכר המדינה. אוטוטו, רון קופמן עולה על הקו, אבל לפני זה, יש לי משהו אליכם, המאזינים. מה שמציק בתקופה הזו לכולנו, זוהי הוודאות, כולנו מרגישים את זה, אתם, אנחנו, ומה לעשות, גם הספונסרים היקרים שלנו. עכשיו, במקום לעשות כמו כל או רוב תוכניות הספורט האחרות, בטח בימים שאין ספורט, במקום לצמצם את היקף הפעילות באופן משמעותית, דבר שיבאס אותנו, אני משער שגם אתכם, אנחנו רוצים לעשות את ההפך. לנסות בכל הכוח להילחם במצב הזה ולתת לכם את כל מה שמגיע לכם ועוד. להמשיך להקליט בקצב, כל עוד מותר, כל עוד איתי מסכים, כל עוד משרד הבריאות מסכים, אפילו יותר מהרגיל. פרקים על זמניים, האורחים שאתם הכי אוהבים, המרואיינים הכי מעניינים, בנושאים שהכי בוערים לכם, ואנחנו יודעים מה בוער לכם, כי שאלנו, ויש כבר למעלה מאיזה 200 בקשות, תודה לכם על זה, ננסה להגשים את כל מה שאתם ביקשתם. אז הנה, אנחנו פונים אליכם, מבקשים את התמיכה שלכם. העלינו ל-Head Start פרויקט, בו תוכלו למצוא סט מוצרים, הרבה חולצות איתי, חולצות מאוד מגניבות, חולצות הפודיום, תעשו טוב, חולצות בואו נתמרמר, חולצות בו אתם יכולים לכתוב את השנתון שלכם, מאחורה. קובעים עוד כל מיני דברים, חולצות משחק וקוריות של ידידי המחלקה, אוזן, גינת, תימור, שושן, ספרים חתומים של גל אלברמן, נעלה עוד מעט הספר שלי על זה אבי, בירות בקרוב יהיו, בירות שתוכלו לקרוא, בירות שקשורות אלינו, תוכלו גם לעשות כל מיני דברים מעניינים, נוכל לשלוח לכם הודעה, תוכלו לעלות על הקו ולספר לנו על המשחק הכי גדול שראיתם, תוכלו אפילו, כשיפסק כל הדבר הזה, להתארח כאן באולפן, גם כ-VIP, ואפילו חלק, אחד מכם אולי יוכל להיות פאנליסט ליום אחד, כאילו אתם מינימום מייקל ג'ורדן. מה שחשוב לי להגיד, לא משנה סוג התמיכה, גודל התמיכה, כל תמיכה שלכם ב-Head Start, בפרויקט הזה. מקטנה ועד גדולה תזכה אתכם בחברות במועדון הפודיום, שזה אומר, כניסה לקבוצת פייסבוק פרטית, בה תקבלו תכנים בלעדיים, כמו למשל, לייב פייסבוק, לייב של ישיבות הליינאפ, גם בעת סגר, קורונה, וגם כשבית הקפה הטוב בעולם יחזור לתפקוד מלא. מהסכום שייכנס ב-Head Start, בקמפיין, אנחנו נשקיע בפרקים. אתם תהיו המפיקים של הפרקים, שוט אולפן, תשלום לספקים, השארת הצוות הנהדר שלנו בעזרתכם. אנחנו רוצים כל עוד אפשר לתת לכם את הכל באיכות המרבית. התמיכה החד פעמית הזאת תבטיח שגם במצב העניינים החדש, אפילו בתסריט בו נצטרך לעבוד ללא ספונסרים כלל בתקופה המוזרה הזאת, נוכל להמשיך להקליט בקצב גבוה, בקצב שאתם רגילים, ושוב אני אומר, אנחנו ננסה גם בקצב גבוה יותר. וכן, גם אם המגפה תישאר איתנו עד הקיץ, כי אנחנו לא באמת יודעים. אז אנא, ייכנסו ל-Head Start, תעשו בחיפוש הפודיום, אנחנו כמובן נציף אתכם בלינקים, אבל אם אתם עכשיו, כבר עכשיו מאזינים ואומרים, לא רוצה להיכנס לטוויטר, לפייסבוק, חפש לינק, אני עכשיו רוצה לעשות עצירה הרגע, לפני שמר קופמן מתחיל לדבר, כנסו ל-HeadStart.co.il, HeadStart.co.il, חיפוש הפודיום, תראו את הפרויקט, אתם יכולים לבחור את מדרגת התרומה, ובום, אתם קו-מפיקים בפרקים של פודקאסט הפודיום. אני שוב חוזר, הדבר הכי מעצבן במצב הנוכחי, הוא הוודאות. אז בואו ביחד נגרום שוודאות אחת תהיה לכולנו. פרקים של פודקאסט הפודיום לפחות 3 פעמים בשבוע. ועכשיו לפרק שמאוד מאוד חיכיתי, בו רון קופמן מספר על עצמו, על הסרט שעשו עליו, על התקופה הקשה ועל היציאה ממנה. הרבה הרבה מאיר איינשטיין זיכרונו לברכה, 3 שנים למותו, וכל מיני סיפורים על קופמן שאו ששכחתם כבר, או שאתם צעירים מדי מכל. די להכיר ולדעת, מאוד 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 תהנו באחריות. אז תודה לכם, תודה איתי, תן בראש! אז אלן רון קופמן. אלן יוסי פוביץ', איך החיים מתייחסים אליך? וואי וואי, מה העניינים? איפה אתה? תגיד לנו איפה אתה? איפה אתה ומה אתה לובש על הפרצוף? איפה אני עכשיו? עכשיו אני במה שנקרא מחנה נטפים, ממקוף 1318. נראה לי סודי מכדי לשאול למה, אבל תודה, תודה שאתה איתנו, הרבה זמן רצינו לעשות את זה, לצערנו, זה צריך להיות בטלפון. כי אנחנו צריכים לשמור נגיעה, ואף יותר מזה. אתמול יצאנו לדבר קצת, ושאלתי מה שלומך, ואני את התשובה, שבוא נגיד אני אקריא את הסוף, קשה לי השיעמום. אז בוא רגע תרחיב על זה קצת, על הימים האלה, כי גם אתה יודע, התוכנית שלך, אתה יודע, התוכנית ברדיו הופסקה בערוץ הספורט, גם לי יצא להיות כמה פעמים, זה יותר, אתה יודע, ספשיילים ונוסטלגיה.
כמה מבאס, עד כמה אתה מתגעגע? למה אתה מתגעגע? אני קודם כל מתגעגע להיות עסוק. אני באמת, כל חיי הבוגרים, ואני כבר לא ילד, אני מ-61. לא היה מצב כזה שלא הייתי עסוק, לא משנה אם זו מלחמה, או אם זה, זו רעידת אדמה. תמיד הייתי שם, תמיד הייתי באקשן, תמיד היה לי את האדרנלין. ופתאום עכשיו, אתה יודע, אני פשוט מושבט, ואשתי מקרצצת שאני אהיה מבודד. טוב שפה ושם, אתה יודע, לוקחים אותי קצת למשימות וכאלה. אבל קשה לי התקופה הזאת, כי קודם כל אני אבא לשלושה ילדים. יש לי אמא בת 88 שגרה בדיור מוגן, ואני לא יכול לראות אותה. ואמנם משפחה קטנה, זה רק אני ואחותי, אבל יש גם את המשפחה של אשתי, שמה שנקרא מגיעה מהעדות, וזו משפחה גדולה. ויש מה שנקרא מתחילה להתפתח חרדה. שמע, אני חושב שהדבר שאני בטח, גם אתה חושב, הדבר הכי מבאס זה אי ודאות. זאת אומרת, אם היו אומרים לך, חודש אתה לא יכול לראות את אמא, אז זה מבאס, זה נוראי, אבל אתה סופר חודש ויודע שאפשר. כרגע המצב גם התעסוקתי, גם המנטלי, גם המשפחתי, זה, שמע, לא יודעים כלום. מי שעוקב אחריך יודע כמה מעט אתה, בוא נגיד, נקרא לזה מאמין לדברים שיוצאים מפיהם של אנשים בכירים ב... ממשלה, מדינה, לא יודע. אבל אני... לא, אני אגיד לך, תראה, אני באמת משתדל להאמין למקצוענים. באמת משתדל. כן, אז סותרים אחד את השני לפעמים, זאת הבעיה. לא משנה, אבל אני עדיין, אני עושה מה שאומרים, בוא נאמר כך. כן. באמת, זאת אומרת, אני לא אוהב עכשיו את כל הקטע של הרופאים נגד ברסים הטוב. שצריך להחליף מנכ״ל, כי בסך הכל הצוות של משרד הבריאות, כפי שאני רואה אותו, גם עם פרופסור איתמר גרוטו, וגם עם פרופסור סיגל סדצקי, אתה יודע, יש לו צוות של מומחים, זה לא שהוא גם חייב להיות רופא, במשרד חייב להיות, בכל מנגנון, חייב להיות מישהו שמנהל את העסק. עכשיו, אין לי השגות אם הוא מנהל את טוב או רע, אבל הוא יוצר אמון בדיבור. אתה יודע, בסך הכל נרגיש נרגיש לשפת גוף של דוברים. הוא לא פוליטיקאי, אם כי הוא מגיע מהפוליטיקה. זאת אומרת, הוא היה ראש אגב באוצר, יש לו סיבי מדהים. אבל הוא צריך גם לשרת פוליטיקאי, שזה השר שלו וראש הממשלה שלו. ובוא נאמר שלא היית מתחלף איתו, גם לא אני. לא הייתי מתחלף. אתה יודע, זה מצחיק שכל אחד נראה לי נתפס לכל מיני דעות שפשוט, הן קצת יותר אופטימיות, ואז הוא מקבל דעות יותר פסיביות, ופתאום כל אחד הוא מומחה. אני נגיד, אין לי מושג, זה ברור, אני לא צריך להגיד את זה, אין לי מושג מה יהיה, והרבה אנשים שואלים אותי מה יהיה. אז מה יקרה, מה יהיה לדעתך? כאילו מישהו מבין, סתם מנסים בטח לחפש את הדעה הכי אופטימית, אז אני עכשיו עושה את זה, אני יודע שגם לך אין מושג, מה אתה חושב שיהיה? מתי יחזור להיות ספורט נגיד? מתי תוכל לראות את אמא שלך? הערכה. יש לי תשובה שלוש מילים, אני לא יודע. אני חושב שבאמת, כאשר יצקתי מים על ידיהם של מוריי ורבותיי, יחיל הרזי זכרו לברכה, מאי קרנון ויהושע סגי, בדלו לחיים ארוכים, לימים מיור איינשטיין זכרו לברכה, ועוד אנשים שבאמת עזרו לי לבנות סוג של אישיות עיתונאית, אני לא קורא לזה קריירה, אני קורא לזה סוג של ישות עיתונאית, או אישיות, תמיד אמרו לי, מה שאתה לא יודע, אתה לא יודע. והאמת, אני לא יודע. באמת, אין לי מושג, אני קורא המון, אני קורא בעולם, אני קורא פה, אני מקשיב המון לרדיו וטלוויזיה, בכל הסרטות, בעברית ובאנגלית. אני לא יודע. אני פשוט לא יודע, אתה יודע, זה המצב. ודרך אגב, כמוני כמו עוד 9 מיליון להוציא 1,000 רופאים, שיודעים יותר ממני. וגם הם יודעים שהם לא יודעים. לא יודעים לענות על השאלה, זאת אומרת. אתה יודע, אם הם לא יודעים, אז מי אני? אתה יודע, מה שבאמת באמת מפריע זה שאתה אמנם עושה עוד דברים, אבל אתה בעיקר, אתה יודע, ידוע כמסקר ספורט, אני מסקר ספורט. זה כאילו במובן האישי, עזוב עכשיו, ברור שלכולם זה נורא רפואית וכלכלית גם לכולם. התסכול המטורף שלי הוא שזה כאילו,
תסריט דמיוני שחשבנו, אתה יודע, בעידן שבו כבר לא חשבנו שתהיה מלחמת עולם שתעשה את זה, תסריט דמיוני בו לא משחקים, לא עושים כלום. אז בסדר, אני רואה נוסטלגיה ואני מקליט פה פרקים על נוסטלגיה, אבל אתה יודע, חייבים להודות. אני אומר לך שאני מתגעגע לדברים שביקרתי, שיהיה. תן לי לראות דברים, משחק כדורגל ישראלי שהייתי מבקר על איזה רמה לא טובה, אני רוצה פתאום לראות. וזה מה שפחות לי קשה. מה אתה נגיד מתגעגע בספורט ספציפית? אתה לא תאמין, באמת לא תאמין, אבל אני מתגעגע לספורט הישראלי. תאר לך לאן הגעתי, כן? שבאמת, אתה יודע, אני כל הזמן מבקר אותו עוד מעט 40 שנה. אתה יודע, מבקר אותו ומנסה להביא... למדתי בעברי בארצות הברית, מנהל ספורט, באדלפאי, ואני מנסה להביא, אתה יודע, את כל המתודות, הרי להמציא, אני לא יודע להמציא גפור, אבל אני מעתיק, אני חזק מאוד בלהעתיק. והפעם אני מתגעגע, תן לי לראות משחק ליגה א', תן לי לראות את רז זהבי, אתה יודע, ובאמת, ואת לחמן, מתלהבים מ... אדומים אשדוד נגד כסייפה, סתם אני זורק זה, כן, כי זה לא באותה ליגה. תן לי לראות את זה. לא יודע, זה מדליק אותי פתאום. אני בטוח זה יעבור לי כאשר יתחדש הספורט, אם אנחנו נחיה, כן? כן. אבל כרגע אני נורא מתגעגע, אני נורא מתגעגע לאקשן, אני צריך את האדרנלין הזה. אתה יודע, אני מכור לריגושים. מה, זה גדול שאתה אומר את זה, כי עכשיו הרי יש את הדיון הפילוסופי הזה, על מה הקורונה כן עושה טוב, ואז אנשים אומרים, כל מה שהקורונה כאילו עושה טוב ומלמד אותנו כבני אדם, גם אם זה פילוסופיה של החיים והטבע שעכשיו, הרי ברגע כשזה ייפטר, אז אולי נחזיק שבועיים באיפיות הזאת, אבל האדם יחזור להיות משהו. אז זה נראה לי בדיוק ככה גם בספורט. אנחנו עכשיו מתגעגעים... לא, אני משוכנע שאנחנו נחזור להיות חלאות. אותו דבר. 10 ימים מרגע שימגרו את הווירוס, עד כמה שאני שומע רק לכמה חודשים, כי בחורף הוא אמור לשוב. אם הוא יעזור, כן? אבל אני שוב אומר, הכל מה שאני שומע עם מומחים, אבל אני בטוח שתחזור להיות חילות. תראה מה קורה בפוליטיקה, דחילה. כן. עכשיו, אתה יודע, אני רציתי במיוחד, רציתי כבר כמה פעמים לדבר איתך, אבל אוטוטו זה, כאילו, זה היה יום קודם, זה היה יום השנה למותו של מאיר איינשטיין, זכרו לברכה, ואני בעיקר רוצה לשאול אותך עליו, אני חייב לספר לך שלפני כמה ימים ראיתי, לפני שאני עוסק במאיר, ראיתי את הסרט שעשו עליך, שפורסם בעשרה במרץ, וכמו שאמרתי לך אתמול, אני לא רוצה לרכוב אחרי שום אמבולנס, ועכשיו שתדבר כמו שדיברת בסרט, הדברים שדיברת בסרט, אני רוצה לעשות משהו פשוט, לשאול אותך, כאילו, אני ראיתי את הסרט, אני פשוט משתף אותך. לאורך כל הסרט אמרתי, מעניין אותי, מה הסיבה הספציפית שהוא עשה את זה, שהוא הסכים לחשיפה הזאת, כי גם רואים בסצנות שאתה נגיד לצד אמא שלך, או לצד האישה שאתה אוהב, כשהן מדברות עליך, רואים את אי נעימות הזאת, רואים את אי הנעימות הזאת, אתה נראה בחור שלא נעים לו שמדברים עליו. ועשית שם, תקשיב, דרך מטורפת, זאת אומרת, זה חשיפה לא 100%, 200%, אפילו סצנות בריכה, נגיד, אני אולי לא הייתי עושה עכשיו סצנות בריכה. אם אתה יכול רק לשתף בזה, זאת אומרת, את המאחורי הקלעים הזה, את מה היה מאחורי זה, כמה קשה היה לך להסכים, כי אני בטוח שניסו לשכנע אותך הרבה, כמה זה בא ממך, את הדבר הזה. תראה, נתחיל מזה שלא רציתי לעשות כלום, אבל יש לי ספונסר, אתה יודע, לכל מחור יש את הספונסר שלו, לשלי קוראים אלכס, הוא גם מופיע בסרט. נכון. ובכל השיחות, א' מבוגר מני בשנתיים, שלוש, הוא מה שנקרא מחור נקי, אם אני זוכר נכון, משהו כמו 27 שנה. הוא בנה לי דרך חיים. הוא בנה לי דרך חיים של התמודדות, כי אנחנו באופי מאוד מאוד דומים. ועצבניים ומגיבים ומתרכזים וכל הדברים האלה, ובאמת מדברים מהבטן. בכל הזמן... אתה יודע, אמרתי לעצמי, וגם אמרתי לו בשיחות שלנו, שאם אני אצליח להשתקם, וזה היה סימן שאלה גדול מאוד, אתה יודע, יש דברים שאני פסחתי להם בסרט, כי באמת אני לא אוהב כל כך לדבר על עצמי וכאלה, התקופה הזאת שאני הרסתי את עצמי, היא גם פגעה בבריאותית, אני עברתי ניתוחים, אתה יודע, בפנים, בלסת, בפנים,
באגן הירחיים, אתה יודע, אני באמת פירק את עצמי. פעם הייתי סוס, יוסיפוביץ', תבין, אני הייתי חזק בצורה בלתי רגילה. באמת, אני טבעי. אתה יודע, מאבא וזה, אנחנו משפחה של נולדו חזקים. כן. ואמרתי, אם אני אצא מהכל, אתה יודע, מכל השרשרת ניתוחים הזו, והאשפוזים, ואני אתגבר, ואני אהיה שם שנים נקי, אתה יודע, כמו יעקב ולאה ורבקה, אני אעשה מעשה, ואני אלך לעזור לאחרים. ואני עושה את זה לא לשם שכר, מסתובב בבתי ספר, באוניברסיטאות, מי שמזמין אותי. ואני מדבר על הדרך, אני מדבר קודם כל על לדעת לבקש עזרה שאני לא ביקשתי. לא ביקשתי. חשבתי שאני מספיק גדול, ומספיק חזק להתמודד, ואין, בסופו של דבר, אתה נגמר. וגם לעשות כבוד לחברים ולמעסיקים שנתנו לי אשראי, גם כלכלי ברמה מאוד מאוד גבוהה, אתה יודע, השפוזים שלי היו מאוד מאוד יקרים, מאוד. אני לא עבדתי שנה, בכלל. כן. ואני כבר לא ילד, אני היום בן 61, אז זה היה, אתה יודע, הייתי בן 53 פלוס, וזה מה שאני רוצה לעשות. התחלתי בזה, היום אני כבר בגלל הקורונה לא בדיוק מתעסק בזה, זאת אומרת לא נפגש עם אנשים, אני לא מרפא, אתה צריך להבין, אני לא בדיוק מרפא, אני לא בדיוק, אני מפנה אנשים לגורמים מקצועיים ואני משכנע אותם שהם צריכים לבקש עזרה, אתה יודע, ולהתחיל בניקיון של שעה, של שעתיים, של שלוש. זה מה שאני באמת רוצה לעשות היום, במקביל לכך שכמובן, אני רוצה להתפרנס, ואני מאוד אוהב את העבודה שלי. אתה יודע, אבל זה היה הצורך. עכשיו, מה שאני הסכמתי פשוט לעשות את זה עם חיים אתגר, למרות שגם כתבתי על זה אחרי, בתור שלי במעריב, כן. שהוא נתן לי את ה-final word, אתה יודע, לעריכה. אף אחד אחר לא הסכים. לא, לא, לא. מי שלא הסכים, דעה. קמתי והלכתי. חיים נתן לי פשוט לצפות אפילו באונליין. וואלה. כן. אמר לי, תקשיב, מה שאתה לא רוצה, מוצאים. ולמען האמת, כמעט ולא היה מה להוציא, אתה יודע, כי הוא היה באמת בעדי. ועל כך אני אומר לו תודה. אני אמרתי לו גם תודה ב... בכל מקום שריינו אותי, כי בסך הכל היה בסדר, אתה יודע, הוא לא בא לפרק אותי, הוא בא באמת לספר סיפור. היה נראה מאוד פייר, היה מאוד פייר. זה גם המקום להגיד ש... להחמיא, בעיניי זה הסרט פנטסטי, מה לעשות שבאמת נתת שם, נתת את הסיפורים שקרו לך, הדברים שקרו לך, הם באמת מחזיקים. זאת אומרת, לא היה קשה, בוא נגיד, להוציא, לעשות זה מעניין, אבל עשו את זה איכותי, אומנותי, גם אתה יודע, איך שבנו את הסרט הזה, ובאמת אפילו ברמה של צילומים ומוזיקה, אני לא מומחה, אבל נהניתי מאוד, התרגשתי מאוד, אני בטוח שקיבלת תגובות ברמה חולנית, אני בטוח שהיה לזה רייטינג מדהים, ועוד שאלה אחת יש לי על זה, כי הסרט מסתיים במלא שוטים עם הילד, מה הוא יחשוב כשהוא יראה, האם חשבת על זה? אתה יודע, זה בכל זאת מין... קוקטייל מרוכז כזה של המון דברים שרובם רעים שקרו לאבא שלו בתקופה שהוא עוד לא הכיר אותו, ופתאום, ואין מה לעשות, הוא יחסה, שמע, אני מניח שהוא עוד לא ראה, הוא יחשף לסרט, זה באינטרנט, הוא יחשף אליו. מה הוא יחשוב? הוא יחשף אליו, הוא ישאל שאלות, כמו שהוא שואל שאלות על כל דבר, יש לי ילד מאוד חכם. אתה יודע, ילד שיודע שהוא ילד מאומץ. הוא שואל המון שאלות, הוא מקבל תשובות, אני לא מסתיר ממנו כלום. אני לא יודע אם זה בניים, אם זה ב, אתה יודע, בקטע של הפרוטוקול, של פסיכולוגים וכל גונבי הדאטה האלה. אבל אני מאמין באמת באינטואטיבית, שהילד צריך ביטחון, והילד כאשר יגדל, הוא היום בן 7.5, כאשר יגדל, יבין שאבא שלו זה לא בדיוק גיבור על. כמו שהיום אומר לי, אבא אתה חזק, אבא אתה... אתה חזק, וזה, בוא נצא, בוא פה. יש לו אישו עם
יודע, לילדים, יש אישו עם הגודל שלי, זה פשוט, אתה יודע, אני גדול בשבילם. אני הרבה פעמים קורע ברך כדי להיות אותם בגובה העיניים. כי הם, אני מחסה אותם קצת, אני חתיכת יציקה. בסדר. תקשיב, הילד זה הבעיה האחרונה שלי בקטע. אני רק אצטרך לדאוג, זה לא ישפיע עליו, אבל אין, זה... אתה יודע, גם אם זה לא היה מסופר בסרט, מאחר והסיפור ידוע, אני עובד בתקשורת, הוא היה נחשף לזה איכשהו. אנשים גם השתמשו בזה בעבר, כשביקרת אותם, אז היה קל להשתמש בזה. בחלקים מסוימים, הרבה דברים כן חדשים ראינו בסרט, אבל אני זוכר כמה פעמים, ולא רק אצלך, שאנשים עם, נקרא לזה פוגם, או איזה אירוע בחיים שכאילו היה באור יותר שלילי, כשמבקרים פתאום מישהו כדורגלן, מאמן, ספורטאי, פרשן אחר, קל מאוד לשלוף את ה... אתה מבקר אותי, אתה לא הצלחת XYZ. כן, ואני חי עם זה ביום יום, גם היום, אתה יודע, אני הרי מתקוטט בטוויטר עם כל מה שיש ומי שיש, אני גם נהנה מזה לפעמים. רואים? ואני שומע את זה, בסדר, נו, כל אחד והכיף שלו, מה, אני איך לפקוע אנשים בכיף, אבל זה המצב, זה המצב, אני לא מכחיש, אף אני לא הכחשתי את זה, מהרגע הראשון. אני מרגיש שהיום אני יותר חזק להתמודד, בכל אופן, אתה יודע, עוד מעט 7.5 שנים, בחודש הבא, ואני מרגיש הרבה יותר חזק, יש לי גם המון, יש לי מעגל תמיכה באמת מדהים, של חברים שהלכו איתי דרך, תקשיב, זה לא נורמלי מה שהיה שם, זאת אומרת, באמת, אני אומר לך עוד פעם, זה לא רואים את זה הרבה, לא רואים אנשים שקודם כל... פותחים את הארנק ובגדול, כסף גדול, יספוביץ, כסף גדול, ובאים כל יום, לא משנה איפה אני מאושפז, לא משנה איפה אני מוחזק, בית חולים, אנשים היו, לא נתנו לי להישאר דקה לבד, דקה, אוקיי? משמרות, עניינים, שבת, יום שישי, אתה יודע, כל מה שעולה לך בראש, כל מה שעולה לך בראש, והחזיקו אותי שנה שלמה, שנה שלמה, החזיקו אותי פשוט כמו תינוק. תראה, נכון, צריך לומר שהם לא מאמינים לי, כן? מה שנקרא, לא מאמינים לי ולא מאמינים בי. פעם, היום אני אומר להם, איפה אתה? אני אומר להם, אני בית קפה. איפה הבית קפה? כתובת. גדול. אוקיי, פעם היה, אתה במה, אני אתקשר, אין, אתקשר אליך. עכשיו, זה אנשים שאתה לא יכול, אתה יודע, זה לא אנשים שאתה יכול להגיד לו, מה שנקרא, נפנף אותו. זה חבר'ה עם עוצמות. הוא אומר, אני בא אליך. איפה אתה? חושבים בכל זה, בכל... איך אומרים? בכל מילה שלי. כן. אבל זהו, תשמע, אני קניתי את זה מיושר. תגיד להם שהיום עם האפליקציות, הם כבר לא צריכים לשאול איפה אתה. הם יכולים לילדה. תקשיב, אשתי יש. בטלפון שלי, אשתי עובד בחברת הייטק. היא חשבונאית, היא לא זה, אבל יש לה שם מספיק מדענים. כן. היא יודעת כל שנייה איפה אני וגם באיזה חדר. גדול. זה אז רגע... היא לא בדיוק סומכת על, אתה יודע, על יד המקרה. אז רק אני אמליץ עכשיו שוב, מכל הלב אגב, על הסרט, על... זה סדרה, לא? זה חשיפה, ראיתי רונה ראשונה, אז על הפרק, על הסרט עם רון קופמן של חיים אתגר. הסרט של חיים נקרא לגיהנום ובחזרה. כן, במאקו טיווי אפשר לראות אותו, ואם אתם יודעים על דרכים אחרות, אז תפיצו גם כשנשתף את הפרק הזה בטוויטר. אני מפציר בכם לראות, באמת, הסיפור של רון מטורף ומדהים, גם אחרי שקראתי את הטור שלך אז בזמן אמת, ולדעתי דיברנו קצת אחרי זה, וגם מי שלא ידע כלום, זה בטח... מצחיק להגיד, אתם תהנו, זה פשוט סרט שאתם צריכים לראות. שמע, 3 שנים מאז שמאיר איינשטיין נפטר, זו פעם ראשונה שאני מדבר איתך עליו, וכשחיפשתי עם מי לדבר עליו, ידעתי שאני רוצה לדבר עליו בפרק של הפודקאסט שלי, ובאמת אתה אופציה ראשונה, כי גם קראתי את הטור שלך עליו, גם בזמן אמת וגם השבוע שוב, את הטור שכתבת כמה ימים אחר כך,
וגם אתה היית בשנים האלה, ובתקופה שזה התחיל להידרדר, וכמו שכתבת בטור, שזה בא בשלב של קודם הרגשתם, אבל לא רציתי להגיד, והוא ידע שאתם מרגישים, והיה מין כזה מערכת יחסים של, אוקיי, שנינו יודעים, אבל שנינו לא מדברים על זה, וגם אחרי שהוא פרסם, לדעתי זה היה ביציע עיתונות, את מצבו, את חומרת מצבו, למחרת הוא אמר, ככה כתבת, יאללה, ממשיכים כרגיל. בוא באמת נתחיל מזה, כאילו שלוש שנים עברו, מה הכי חסר, באמת, למה אתה הכי מתגעגע, אם זה עבודה יומיומית או משהו אחר, בוא תספר לנו. תראה, אני מתגעגע להרבה דברים אצלו. אני אגיד לך, אתה יודע, הרגע, הוא קודם כל, איך אנחנו גילינו בכלל שהוא, או איך אני גיליתי שהוא חולה, אני גם מחבר לדברים שקרו בדיעבד. הוא נסע לארצות הברית לשישה שבועות, ושם הוא נבדק. זה הקטע הכי גדול שלימים סיפרה לי אותו אולי, הוא כל אחד לדבר, אולי רעייתו, אלמנתו, שהרופאה נכנסה לחדר ואמרה שיש לי בשורה טובה ובשורה רעה. הבשורה הטובה שאין לך גידול במוח. והבשורה הרעה שיש לך MS. פשוט היא אמרה לו להרים את החולצה וראו פשוט שהשרירים קופצים. אוקיי? Mm-hmm. לא צריך יותר. אבל הוא חזר לארץ, לא אמר שום דבר, אתה יודע, המשיך לעבוד רגיל, קצבו את, לטיפולים וזה, קצבו את חייו לשלוש עד חמש שנים. הוא לא אמר לאף אחד כלום. הוא צלע קצת, אז הוא עוד הלך. התחיל לצלוע. יום אחד באולפן, אתה מכיר את האולפן שלנו? יום אחד באולפן, הסתיימה תוכנית, הוא קם, הוא הביא את התחושה ברגליים, הוא החליק מתחת לשולחן השידור. ורצתי, כאילו קפצתי, אמרתי, ישבתי לידו, קפצתי, והרמתי אותו. אתה יודע, יש לי הכשרות, אני יודע לטפל במקרים כאלה. הרמתי אותו והרגשתי שאין לו טונוס שרירים ברגליים. אתה יודע, שאין לי כאילו, אין לי עזרה. אתה יודע, כמו שאני מרים גופה. ניסיתי לייצב אותו. ניסיתי לייצב אותו ולא יכולתי. אתה יודע, עכשיו היינו, מאיר היה בגובה שלי בערך. אתה יודע, אני עמד מרחק סנטימטר, הבטתי לו בעיניים. אתה יודע, והבנתי את הכל. אני קשה לי לומר לך את זה, הבנתי את הכל. לא ידעתי אם זה MLS, MS או כל אחת מהמחלות, כן? אבל הבנתי שזה משהו אקוטי, זה לא כי הוא כואבת לי הרגל. אוקיי? לא יש לי בעיה בברך שהוא אמר לי, ניסה לקרוא לי סיפורים, אם שהוא בוא אמר סתם רגע. אנחנו יודעים מה זה בעיה לברכאי, כן? ולא אמרתי לאף אחד כלום. סחבתי זה עם עצמי, וכאלה הייתי בתחושות מאוד מאוד גרועות, הוא בטח לא אוהב לדבר על זה. והוא התחיל לשקוע. תקשיב, אמרו לו 3-5, אבל אתה יודע, מאיר, קודם כל, חייבים לומר, היה אחד האנשים הביישנים ביותר שאני הכרתי בחיי, ואני מכיר והכרתי לא מעט אנשים. אוקיי? בכל מיני תחומים. מאיר לא הלך לבית חולים יום בחייו. כל המחלה הזאת, הוא לא היה יום אחד בבית חולים. אוקיי? רק לבד. רק בביתו ובעבודה. העבודה החזיקה אותו. אלי עזור, הבעלים של צ'רלטון, רדיו 103, ובכלל כל קבוצת ג'רוזלם פוסט, וכל עסקת תקשורת שלו, בנה לו אולפן בבית, גם טלוויזיה, גם רדיו, עם צלחות, עם עניינים, תשמע, ממש תחנת שידור. היה לו בית חולים ביתי, אתה יודע, מיטת, איך אומרים, מיטת חולה, כל הדברים. רופא ואחות שטיפלו בו. הוא לא הסכים לראות אותנו, גם שהוא עבר ל... גם שהוא כאילו התקשה לדבר, מאוד התקשה לדבר, שכבר, אתה יודע, הקשר שלי היה גם עם אולי, והוא היה כותב לי רק שתי מילים בוואטסאפ, אני בסדר. אבל רק איזה בסדר, איזה בסדר. ו... כשהגעתי אליו הביתה וראיתי אותו, אתה יודע, שהוא הסכים כבר לקבל אותי, וראיתי אותו, הבנתי שזהו, זה נגמר. שזה נגמר, זה פשוט אנחנו בסוף. והוא לא הסכים
אני מניח שאפשר היה להאריך את אוכלת חייו, אבל הוא לא הסכים לקטע של, אתה יודע, לעבור כזה מה שנקרא טרטוכומי, אתה יודע, כאילו שמכניסים נשימה וכמי, זה לא מהיר, הוא פשוט לא הסכים, הוא רצה פשוט לגמור. ברגע שהוא הפסיק לדבר, לשדר, לייצר, הוא רצה לגמור. הוא רצה לגמור, וזה מה שקרה ב-17 במרץ 2017. קשה, קשה בצורה בלתי רגילה. אתה יודע, אני אמרתי לו כל הזמן, אתה האדם היחיד שאני מכיר שימות מבושה. הוא היה מחייך, הוא לא יכול לדבר. הוא רק היה מחייך. כן, כן, זה... אני רוצה להגיד לך... כן. מה אתה אומר? לא, לא, דבר, דבר. תראה, בוא נדבר רגע על האישיות העיתונאית של מאיר, זה מה שנחשף לציבור. מאיר היה איש קשה בעבודה, מאוד. קפדן, דורש המון, משהו דורש מעצמו, ברור שדרש מאחרים, הוא היה יכול באמת לגרור במישהו בשפה נקייה, מאיר לא קילל. מאיר מעולם לא קילל. אבל היו לנו המון, המון עימותים כאילו על אייטמים ודברים כאלה ש... אתה יודע, הוא היה באמת, הוא היה איש קשה מאוד לעצמו ולאחרים. מנגד, הוא היה מקצוען שאני לא מכיר כמעט היום כאלה נטול פניות, אתה יודע, אנחנו אף פעם לא ידענו מה הקו הפוליטי שלו, למרות שהיה מאוד מעורב פוליטי, אגב, אנשים לא זוכרים, אבל מאיר היה מגיש הכל דיבורים בחצי היום, הוא היה כתב כלכלי, הוא לא עשה כך ורק בעיתונות ספורט, הוא היה רבגוני ומשכיל בצורה באמת מדהימה בכל התחומים. והוא היה מאוד דעתן, הוא היה מאוד דעתן. אבל מאיר למשל לא היה מסוגל להרים טלפון לדוגמה ליאנקל שחר ולהגיד לו בוא לדבר איתי. הוא התקשר אליי כל בוקר ב-8:10, עם הפתק, הוא היה כותב כזה על פתק, בכתב קטן, את כל מה שהוא רוצה בשידור, היה מעביר את זה לסער, לאורך שלנו, עורך ומפיק, ונותן לי רשימת מכם משימות, דבר עם ההוא, דבר עם זה, דבר עם צ'רקלה, דבר אתה, תרד מליפה. אז אני תמיד, אתה כבר נשמע, רוני, תעשה מה שאני אומר לך. אבל אני מאוד, מאוד אהבתי אותו, אתה יודע, בקטע הזה, אתה יודע, אני גם שידרתי את הטלוויזיה בערוץ אחד בעבר. אתה יודע, סדר יום מאוד מאוד ספרטני. מגיעים למשחק, לאולם, סליחה, בוא התקיים השידור, שדר פה קדוסל. מגיעים לאולם, אתה יודע, 4 שעות לפני. אתה מאמין דבר כזה, 4 שעות לפני. מדהים. יצא לי להיות במונדיאל בברזיל. הוא היה, זה היה, הוא היה, הוא היה בצוות, אם אני לא טועה, כן, עם גרנט לדעתי, ואני לא יודע אם אמרתי את זה בפודקאסט הזה, אבל הוא מבחינתי היה אליל, כי כשאני התחלתי לראות, הרי כל אחד זה לפי השדר, שכשהוא התחיל לראות כדורגל, היה, בוא נגיד, המוביל באותה עונה, או המוביל באותן עונות, אני או 89 או 90 התחלתי לראות את ליגת העל, ולפי מה שאני לפחות זוכר, מאיר היה הכל הבכיר. ככה אני זוכר את זה. אם אני טועה, סליחה, אבל ככה אני זוכר את זה. הוא היה כל הבכיר. אני רוצה להגיד לך, זה לא עניין של כל בכיר. לא, של הליגה באותו זמן. זאת אומרת, אתה לא אומר שזה, אני אומר בליגה באותו זמן זה. אבל אתה מדבר למשל, אתה יודע, על אנשים שהשאירו חתימת קול. גם מלכתם השאירו חתימת קול. אז אלי ישראלי שהלך בשבוע שעבר לעולמו. גם השאיר חתימת קול. אוקיי, אתה צעיר, אני עוד זוכר את נחמיה בן אברהם. אוקיי, קיוויתי. ניסים קיוויתי. אוקיי, גדעון עוד, יבדלו לחיים ארוכים. אנשים שבאמת השאירו כאן חתימת, יורם ארבל שיבדל לחיים ארוכים. זה חתימת קול, שאם תשמיעים את הקול הזה, את הקולות שלהם, אתה באמצע הלילה, 3 מילים, סינק. 3 מילים, אני אעשה את הדובר. היו פה באמת, אתה יודע, זה נדיר, אתה יודע, נכון, אני מבוגר, אני כבר בגיל השלישי, אבל הצעירים עוד זוכרים את מאיר, שאני מגיע באמת לכנסים, לפה, לשם, ושואלים אותי, צעירים עוד זוכרים, לא יותר מדי צעירים, לא יותר מדי תיכון, כיום, אבל זוכרים,
את מה שהיה לו בעברית, בהתלהבות, באהבה לכדורגל, לכדורסל, כדורסל אולי פחות, לאטלטיקה. אתה יודע מה זה שדר אטלטיקה? אתה יודע מה, בכל אליפות עולם באטלטיקה, יש לך 3,000 אטלטים. מאיר ידע בדיוק, לא רק את הכפר שבו נולד האטלט, למרות זה מפורסם בה, אתה יודע, אתה נכנס למאגרי מידע. כן, חוברות. אלא גם את השבט שבו הוא נולד. אתה יודע, באמת, דברים, ידע מדהים, איש מעמיק. איש מעמיק עם עיני נץ. גם שהוא היה עם משקפיים, הוא היה עם עיני נץ. זהו, זה, וזה מה ש... הוא לא טועה, הוא לא טועה. וזה מה שרוצה להגיד, שהיינו בסאו פאולו בארוחת ערב הזויה, שכללה אותו, את גרנט, את יואב קץ, אל תשאל איך, את קופר, אותי, ובפעמים האלה, בארוחה הזאת, ועוד כמה פעמים שדיברנו, הוא היה בדיוק אותו דבר, כמו הפרסונה השידורית שלו, בוא נגיד. ואני רוצה לשאול אותך, עד כמה זה נכון? זאת אומרת, האם גם מאחורי הקלעים, ובשיחות לבד, זה היה אותו בן אדם רציני כזה, שגם ההומור שלו הוא מאוד מאוד מעונב, אתה יודע? או שיש, אתה יודע, הייתה אישיות אחרת. אתה נגיד, אתה יש לך פרסונה טלוויזיונית, אין מה לעשות, כשאני מדבר איתך לבד, זה לרוב אחרת. בטח תלוי בסוג האייטמים שלפעמים, אתה יודע, אצלו זה הרגיש כאילו האישיות, בוא נגיד, השידורית שלו. אחרי זה אני רוצה לשאול אותך שאלה על הרדיו, אבל האישיות השידורית שלו והפרסונה שלו, הן היו מאוד דומות. כמו שכולנו, היה את הפרסונה השידורית, היה את מאיר, את איש המשפחה, אתה יודע שבאמת היה קשור מאוד לבנותיו. לרעייתו, וחי חיים מאוד צנועים, למרות שהוא אהב, אתה יודע, נשמע בשבילו, אתה יודע, כוס יין, הוא אוהב לשתות יין. כוס יין בשבילו זה היה, אתה יודע, סוג של, אתה יודע, בילוי, הוא היה אדם, הוא לא היה סגפן חס וחלילה, הוא אהב את החיים. אבל הוא היה אדם, אתה יודע, כמו שאריק איינשטיין שר את השיר הזה, אוהב להיות בבית. אתה יודע, אם הוא היה חי היום, אם הוא היה חי היום... היה לו טוב, הבידוד. והיה צריך להיות בבית, אבל לשדר, כן? כן. ולשדר בזה, הוא היה מבסוט, חלס. אין, אתה יודע, באמת. הוא היה... הוא היה מסתם. בוא נאמר ככה, הוא לא ככה אהב אנשים. תמיד הייתי אומר לו שהוא מיזנטרופ. הוא לא השתגע על אנשים, הוא לא השתגע גם על האנושות. הוא בעיקר לא אהב טיפשים. אתה יודע, שהוא היה שומע באמת פוליטיקאים מדברים בטיפשות ודברים כאלה, הוא היה אומר, אני בז להם, אתה בוזה אותי, הם בוזים אותי. אתה יודע, היה לו, הוא היה אדם מאוד ביקורתי, מאוד מאוד ביקורתי. אבל, נאה דורש, נאה מקיים. מושלמים, אף אחד לא מאיתנו, אנחנו סך הכל בני אדם. זהו, אתה יודע, הוא על, על המצבה כתוב, עיתונאי ושדר ספורט. טוב, גדלתי אני על שדר ספורט. מן הסתם גם אז הוא היה כבר עיתונאי, אני פחות ידעתי, גדעונות גם התארח בפודקאסט הזה די מזמן את האמת, וסיפר על איך זה התחיל, עוד דיווחי תוצאות מאנגליה, ואז שהוא התחיל לחזור ולהגיש, ושהתלהבו ממנו מהרגע הראשון, אבל זה באמת היה כאילו זה הקונצנזוס, הרי יש הרבה שדרים, ויש הרבה שדרים, יש גם כמה שדרים טובים, יש שדרים טובים גם בדור הזה, מן הסתם בדור הנפילים, ציינת חלק מהשמות, הוא כאילו, זה מרגיש שהוא היחיד, ואני מקווה שאני לא זה, שהוא היחיד שכאילו עיתונאי ושדר, זאת אומרת, תמיד, כאילו שמים, עזוב את הרדיו ואת הכל, ואת ה... תמיד המחמאה על מאיר הייתה, הוא מרגיש כשקורה משהו, זאת אומרת, היו שדרים מפורסמים שלעיתים, אתה יודע, קורים דברים, ואני לא מאשים, אני לא מבקר, אני אף פעם לא הייתי שדר, זה מאוד קשה, לפעמים אתה לא שם לב למה שקורה מולך, מעבר למשחק עצמו, הוא כאילו הרגשת שדברים לא יכולים לעבור מתחת לרדאר. זה ברור, תשמע, קודם כל מאיר היה, אתה יודע, באישיותו, הוא קידש קודם כל את המושג דווח. אוקיי? ספר לך מה קורה, פחות... את הדיקלו, קודם כל אתה יכול לומר דעה, אבל דעה לא קודמת לידיעה, ולידיעה יש מרכיבים, ה-5Ws, כל הדברים האלה. קודם כל הוא קידש את העניין הזה, אתה מבין? הוא קידש את העניין הזה של דיווח... מורכב, כולל, מכיל, הכל. אם אתה מביא סיפור,
אתה חייב שיהיה בו הכל, כולל כמובן תגובות לכל האמור לעיל ולעיל וכאלה. הוא היה שונה, באמת היה שונה. הוא היה שונה, הוא ידע להקשיב. הוא ידע לשאול, הוא היה סקרן. אתה יודע, אתה מסכח, עכשיו אני נזכר בעוד איזה אנקדוטה. אתה יודע, מאיר לא נהג. אתה יודע מתי הוא לא נהג? נו. מ-82. וואלה. הוא היה אז בכל ישראל, הוא נסע לשידור בצפון, בשלום הגליל, חזר חזרה, קיבל דוח על מהירות, ומאז הוא החליט להפסיק לנהוג. אתה מבין שהאיש, אתה מבין שהאיש כמה, 35 שנה לא נהג? מטורף, עוד איש צריך להיות נייד. אה? עוד איש נייד, כן, כאילו. כן, עכשיו זה לא, אני נסעתי מהיר את כל אירופה. אוקיי? באמת. נסיעות של, אתה יודע, 6-7 שעות כיוון. שביטות רכבות, שביטות מטוסים, כל הדברים האלה. ואני נהגתי, ועוד היה לו ביקורת, אתה מבין? עוד היה לו תמיד ביקורת על נהיגה, ויכול להיות, כלומר, דימה לו, תגיד, אתה לא נוהג, מה קרה לך? אומר לי, אני יודע, תעשה מה שאני אומר לך. אתה יודע? ואז עוד ניבטנו עם מפות, לא עם ווייז. כן. כן, היו הרבה קטעים, אתה יודע, מעניין אותי שתספר, אם אני לא טועה, ב-2011 הצטוותתם ביחד לתוכנית ברדיו, ובשביל... כן, התחלנו ב-1 ביוני 2011. בשביל הדור שלי, שוב, סליחה שאני מקטלג, זו הייתה הפתעה, פרסונת הרדיו שלו, היא גם התגברה עם הזמן, אתם התחלתם לקרוא לו דיקטטור, נכון? עכשיו, בתוכנית הזאת, אתה... אני התחלתי לקרוא לו דיקטטור ב... דיקטטור, מחפש גופות, זה היה לדעתי 2013-2014, ולא טועה, לא יודע, היה קצת אחרי. לא, לפני. לפני? עכשיו... אתה זה אתה, ויש בתוכנית עוד כמה חברים שלי, שבוא נגיד, אפשר להגיד עליהם שהם מאוד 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 אגרסיביים. מאיר, זה הייתה לי, כאילו זאת הייתה לי הפתעה בהתחלה, כשזה הפך להיות כזה, ואתה בטח יודע שהרבה אנשים, כזה, אתה יודע, אהבו אולי יותר את פרסונת השדם, מאשר את פרסונת, נקרא לזה דיקטטור. איך אתה הרגשת, או איך אתה מבין, איך הוא עשה את השילוב הזה? זאת אומרת, כי זה באמת... לא יעזור, זה שתי אישיויות שונות, קשה מאוד להתווכח עם זה. כשהתחלנו לעבוד, עבדנו גם לפני זה בכל ישראל, כן? אבל כל ישראל זה מקום אחר, ממלכתי. בדיוק. כשהתחלנו לעבוד ב-103, אמרתי לו, תשמע, השוני והבידול שאנחנו יכולים ליצור, זה הקטע של המייקינג אוף. לא לחוות דעה, לומר, זה אין לו מושג, שיתפטר, פטר, כל השניות האלה. אנחנו צריכים לעשות רדיו מייקינג אוף. להוריד את הישויות שלנו לאפס, כי אנחנו כלום ושום דבר, ולהעצים את האירוע, כאילו זו האמת, כאילו אנחנו, שאנחנו פייק ניוז, אנחנו באמת, אתה יודע, מה שנקרא, אתה יודע, הרי אומרים בתקשורת, ואמר לי את זה פעם מייק לופיקה, שהיה מורה שלי בארצות הברית, ואמר לי פעם שאסור להפריע לסיפור טוב עם עובדות. אם באמת, הסיפור טוב, אז הוא עומד. גם ג'י ברסלין אמר את זה, אולי לפניו אפילו. אתה יודע, הסיפור חייב להיות סיפור, אנחנו מספרים סיפור. אז בואו נספר סיפור של מייקינג אוף. ולאט לאט הוא התרקח והסכים. הוא התחיל לצחוק. הוא התחיל לצחוק בשידורים. דבר איתך בתקופה שהוא זה היה בריא, כן? כן. הוא התחיל לצחוק בשידורים שהיינו סופרים לו את הגופות. אתה יודע, פיתרת 3 מאמנים, זה, פה, שם, כדורגל, כדורסל, ליגה ראשונה, ליגה שנייה. אתה יודע, יצרנו סוג של שיח. יצרנו סוג של שיח. שהתחיל לעלות, אתה יודע, באמת, הוא נקטע עם לכתו. הוא התחיל לעלות. כי זה אחרת כאשר אני מדבר שטויות. אני שטוטניק. אבל שהאיש הכי מהוגן, ונציג הממסד הרדיופוני, תבין, מתחיל להיות שטוטניק לעתים, יש בזה משהו כובש. והמספרים היו בעצם. כן.
כן, לא, בטוח לא אפשר להישאר אדיש לזה, זאת אומרת, כן. חלק אולי אמרו עדיף את מאיר השדר, חלק אמרו עדיף את מאיר זה, אבל לא היו אנשים שאמרו וואלה, זה משעמם אותי. מדהים שאתה אומר על המייקינוף, כי עכשיו אני באמת נזכר שהיו רגעים, בוא נגיד ניקח סיפור בינונים מינוס. למשל, אתם מעלים מאמן של סכנין, ששחקן הושעה מהאימון, ואני תמיד זוכר, הדבר הכי מזוהה עם מאיר, לפחות בשנים של הרדיו, שכאילו נגיד היו עונים לו, כן, הוא לא היה, הוא לא התאמץ, אז מאיר היה כאילו מעצים את זה. אז אתה פה אומר וטוען שהוא לא התאמץ, כאילו אתה מבין באמת, וזה מתחבר לך שאתה אומר את זה, כי זה באמת להגדיל דבר שהוא סבבה, אתה יודע. כן, אבל אתה יודע, הכיוון שלי באמת, שוב, אני מחזיר אותך לשנים, אתה יודע, שהייתי בארצות הברית, והייתי על הטריילר, על הטריילר, עוד לפני שלמדתי, הייתי מקשיב כל בוקר, בין 6:30, בבוקר, ל-10:30 בבוקר, ל-92.3 קיירק. שם הייתה התוכנית של הווארד סטרן. והקטע הגדול היה, אתה מבין, ולימים הייתה גם לארי סנדרס שואו, אני לא יודע אם אתה בגיל הנכון שאני מדבר איתך על התוכניות האלה. את האנשים אני מכיר, ואת התוכנית של הווארד אני אפילו יצא, אתה יודע, איש מפורסם. אבל הייתה תוכנית ב-HBO, לארי סנדרס שואו, 10 שנים. כן, מכיר. שזה היה החלום שלי לעשות. וואלה. זה היה החלום שלי לעשות. כאילו תוכנית, אתה יודע, שמדברים על הכל מכל וכל הזה. שחזרתי לארץ, זה מה שחפשתי כל הזמן. והיינו בכיוון. תשמע, היינו בכיוון. אבל התנאי הראשוני לעשות תוכנית כזו, זה קודם כל, שהנוכחים באולפן יבינו שהם סיידקיקס. שהם הקלרס, אתה מבין? שיש מגיש, והשאר הקלרס עם קריאות ביניים, והוא מקלל אותם, והוא דופק להם בראש, הוא אומר להם שהם טומטומים, ושהם בוזים אותו, אתה יודע, תשמע, מה אנחנו עושים בסך הכל? מה אתה עושה עכשיו איתי? אתה עושה שואו. חד אוקיי? אתה מספר סיפור. את כל אני לא יכול להתחרות גם ברדיו בשש בערב, אני לא יכול להתחרות עם, עם אתר אינטרנט, אוקיי? ועם ידיעות ששודרו לפניי. אם זה ברדיו, לרוב זה באינטרנט. אין היום סקופים. קשה מאוד להביא סקופ. מאוד, אחד ל. אוקיי? בטח בתחום שלנו בספורט. כן. אז אתה יודע, אז אתה חייב לעשות שואו, שאנשים נוסעים הביתה, והם בפקק בכביש 6, והאפיליאט שלנו זה 104.5, אתה יודע, ולתת להם, אתה יודע, לעשות כאילו, ליצור וייב, צעקני, הומור, הרבה הומור, חייבים לוותר על האגו, אתה יודע, כל הזמן הייתי אומר לחבר'ה, גם למאיר, תשאירו את האגו, במדרגות איך שאנחנו מאשנים, אתה יודע, במדרגות החיצוניות, מדרגות חירום. Mm-hmm. אין אגו. תגידו לי שאני דפוק, שאני מטומטם, שאני אפס. זה הקטע. את מה שאני יודע, אני יודע. את מה שאתה יודע, אתה יודע. אף אחד לא יכול לקחת, לא ממך, לא ממני. וכך זה היה. נכון שגם היו שיחות רציניות. מה שאני אומר לך, אתה לא יכול לעשות עם ים כדי שחר, אתה לא יכול לעשות עם, אני יודע מה... עם אלונה ברקת, למרות שהיא צעירה בהרבה יותר שנים, באיזשהו מקום אתה חייב לכבד אנשים בתפקידים ובמעמדים מסוימים, אבל בוא נאמר שאלה עולים לשידור פעמיים בשנה. אתה לא צריך לשחק כשהם עולים. כן, תמיד הם גם יודעים, שמעון מזרחי. אתה יודע, אנשים יודעים שבאמת הם עולים לשידור אצלנו, דבר על התקופה שלי איתו, אתה יודע, הם יודעים שזה פריק שואו, ועם כל זה, אתה יודע, אנחנו מכבדים אותם. אני לא תתחיל עם שיעור מזרחי לספר בדיחות, כן? למרות שאני מכיר את האיש כמעט 40 שנה. כן. אבל יצרנו שפה מסוימת, ולצערי זה נקטע. זה נגמר ביום שקברנו אותו. כן, זהו, אתה יודע, אני אפילו לא אשאל, כי זה ברור שזה פשוט שונה לגמרי עכשיו. כן. עבור כולם, ואגב, לא צריך לנסות לעשות משהו, לפעמים אתה יודע, זה פרסונלית. בלי הבן אדם אתה לא יכול לנסות לעשות את זה כמעט טוב. אתה צריך לעשות לפעמים אחרת לגמרי. אם נגיד, לא יודע, אתה נתת כבר פה כמה אנקדוטות, אבל נגיד, לא רק מתקופת הרדיו אתה חייב, אני ארחיב לך את המעגל.
מה הסיפור, מאיר איינשטיין, הכי זכור שלך, שנגיד בחוגים חברתיים אתם מתחילים פתאום לדבר עליו, זה הדבר הראשון שעולה, שאתה תספר, לא יודע, לילד. מה הדבר, אין, הכי זוכר? מה הסיפור מאיר איינשטיין שאתה הכי זוכר? תשמע, היו כל כך הרבה סיפורים. אתה יודע, אני אתן לך סיפור למשל. המונדיאל בצרפת היה ב-98, נכון? שנתיים לפני זה, אנחנו בפורטו, משחק של מכבי תל אביב, כדורסל. חוזרים חזרה לפריז, ואין טיסות, יש שביתה בדגול. אני אומר לו, יאללה, בואו נלך, ניקח, אנחנו ביום שישי, כן? אני אומר לו, בואו ניקח מלון, וזה, אין לי סבלנות עכשיו להתחיל פה, להרים כולם. אתה יודע, היה לו תמיד את אותו תיק, למאיר היה תיק, שאיתו הוא היה נוסע כל הזמן. על התיק היה מקופל תמיד המקטורן, השקט, הכחול. אתה יודע? הוא משכב על הרצפה, עם כל המטר 90 שלו, אתה יודע, והוא אומר לי, רוני, תוציא אותי מכאן, לא אכפת לי איך. תקשיב, הלכתי, שכרתי אוטו, ונהרנו לבריסל. זה משהו כמו, נדמה לי, 4 שעות, משהו כזה, 4.5 שעות, בלילה, ביום שישי בלילה, כדי להספיק להגיע לטיסה של סבנה, אז עוד הייתה סבנה, באחת לפנות בוקר שבת, רק כדי שהוא יגיע לשירים משערים. תבין, עכשיו, עוד סיפור כזה, משחק אני לא זוכר באיזה עיר באיטליה, תכף אני אזכר, שהוא פשוט השאיר אותי שם ביחד עם הסאונדמן, ועלה לטיסה, ואני והסאונדמן טסנו בכל אירופה, ומשם הגענו גם כן לציריך, ישנו לילה בציריך, משם לפרנקפורט, מפרנקפורט לישראל, הוא הגיע לתוכנית, ואנחנו הגענו מוצאי שבת הביתה. גדול. היו המון קטעים, המון... אבל גם באוליפיאדות ששידרתי איתו, אתה יודע, ענפי ספורט שאני מאוד אוהב, כמו איגרוף ומשקולות, עם זוהר ואיתו, הוא היה אישיות, תשמע, אתה יודע, הוא לא הבין, למשל, בענפים האלה, בקרב 2, הוא לא הבין בין ענפה לדחיקה. אוקיי? הוא היה לומד מהר. הוא היה לומד מהר והיה יותר שיח. אתה מבין? כן. הוא היה נותן לך להתבטא, הוא היה נותן לשוליה שלו במקרה הזה, כי כל הפרשנים היו שוליות שלו, הוא היה נותן לך להתבטא. ואת זה למדתי ממנו. אתה יודע, שאם מדבר איש מקי שאוהב נושא מסוים, תן לו לדבר על זה. כי אם אנחנו כבר עושים שידור, בוא נוציא מזה את המרב. תשמע, הוא היה אישיות. כן, הוא היה אישיות. קצת תור, אבל יש לי. קודם כל, תודה על כל הדברים האלה. באמת היה חשוב לי קצת שוב להעלות זיכרונות, כי אתה יודע, הרבה מהמאזינים גם, בטח של פודקאסטים, יותר צעירים, בטח חלק מהאנשים שמאזינים עכשיו, אפילו לא, אתה יודע, נחשפו רק מאוחר או רק לסוף. אני רוצה לסיים איתך עם 3 דברים, שגם אולי כבר אנשים לא זוכרים, אבל אחד, דיברת על זה, אז אתה היית על מסעית, על סמי טריילר, כמו שאמרת, על טריילר, כמו שאמרת, ולפחות, כן. לפחות לפי הויקיפדיה שלך, זה היה קשור להובלת גלילי נייר. עכשיו, היום זה, לפחות נייר טואלט, זה הסמל של העידן שאנחנו היום, של עידן הקורונה, אבל בוא תספר באמת בקצרה, מה ההובלות היו. אני אגב, מכור לספרי וסרטי מובינג ודברים כאלה באמריקה, אז אני מקנה בך קצת. אני רואה את זה עד היום בנשיונל ג'אוגרפיק, תמיד שיש את הטריילרים שחוצים את קנדה עם הקרח או אוסטרליה, ולפעמים עולים בזיכרונות. לא עברתי כאלה מעברים, אתה יודע, אני הייתי אורבני, לא עברתי ג'ונגלים. אבל קודם כל היה לי קו נייר. היה לי קו נייר בחברה שנקראה אז, אני לא יודע אפילו אם היא מקיימת, שנקראת ביקמן פייפר. והיה לי זיכיון ביחד עם שותף על... מה שנקרא המק אטלנטיק, 8 מדינות בצפון מזרח ארצות הברית. היה לנו מחסן בג'רזי סיטי,
הובנו בעיקר, בעיקר הובנו מה שנקרא box paper, letter size, legal size, לא אתחיל להיכנס לך למידות, זה משטחים. זה 22 משטחים בנגרר, שאתה צריך לדעת לסדר אותם. ולפי, אז לא היה, אז לא היה מיילים וכאלה, היינו עובדים עם פקסים. אתה יודע, ופשוט לפי מה שהלקוחות של ביטמן, נגיד סיטי בנק, לדוגמה, זוכר את הכתובת, סיטי בנק על 53rd בניו יורק. אתה יודע, זה בין 3rd ללאקס. ואתה צריך לחשוב, אתה יודע, האמריקאים, מה שטוב אצלם, שזה לא כמו אצלנו, there's no Indians, the old chiefs. אצלם, אתה יודע, אתה עומד בתור, למסעיות, לפרוק, בלודינג דאק, ברציף, אז עומדים בתור. עכשיו, אני קבלן, אין לי זמן לשקיעות האלה, אתה מבין? הייתי עושה דברים שם בסיטי, אתה יודע, נכנס, עם רברסים ועניינים, שכל הבראוניז, כל פקחי החנייה של ניו יורק הכירו אותי. אתה מבין? ואז היה לי שער ארוך, אני לא כמו היום, היה לי שער ארוך עם סרט, ועם הפי בבוט, כל השטיות האלה, ופשוט לא משנה, שלג, קרח, עניינים, אני מספק את הסחורה. אבל היו כל כך הרבה קטעים, אתה יודע, הייתי למשל, אתה אומר גלילי נייר, אתה עכשיו מזכיר לי, הייתי הולך לקחת גלילי נייר לנמל שנקרא פורט אליזבט, זה בין סטטן איילנד לניו ג'רזי. אתה יודע, הייתי פשוט, אני נכנסתי לזה בעקבות סרט שנקרא The Convoy, שראיתי בצעירותי, שאלי מקגרו וקריס קריסטופסון. אתה זוכר את הסרט הזה, השאלה? אני שמעתי, אבל לא ראיתי אותו. שמעת, אבל לא ראית. אני פשוט, אחרי לבנון, שנסעתי לארצות הברית, בעקבות שירות מילואים ממושך בארצות הברית, לא, מה אני יודע לעשות? הייתי עיתונאי קודם. אני לא יכול לכתוב באנגלית. נסעתי, הדבר היחיד שאמרתי שאני יודע לעשות, אני אגלון, היה לי כבר רישיון ג' אני אגלון. ושם עשיתי קורס, וכך התחלתי קורס טריילרי, וכך התחלתי לנהוג. לימים, בניתי שפפות וכאלה. עשינו שם דברים מטורפים, באמת, במבט לאחור, דברים מטורפים. טוב, זה גיל גם שאפשר לעשות הכל. נכון, עשינו דברים מטורפים, היה לי שותף איטלקי, דיק פיאדיסקלזו, גם כן מבוגר מני, בוגר מלחמת וייטנאם. אתה יודע, והיה צחוקים, בוא נשמע, עשינו דברים. מה זה, ה-70s? 80s. 80s, תחילת 80s בטח, לא? 85. אוקיי. עכשיו, דבר, זה הדבר הראשון, אמרתי לך שיש שלושה. דבר השני, לפני שאני מפדח את עצמי, אתה היית, לא זוכר אם זה היה רק פרשן במשחקים, או גם פרשן בתוכנית, היה רצת וחצי ועוד תוכנית, אחד על אחד גם, לא? היה שתיים, נכון? של כדורסל. שכאילו זה היה כמו שירים ושערים של כדורסל. נכון? אני הייתי ברשת בית עם יואב אביב. אז זה רשת בית עם יואב אביב. אני זוכר את עצמי, אתה יודע, אני ממושב בנמי בצפון, היה לנו רק ערוץ אחד והמזרח התיכון, אפילו ערוץ שתיים לא היה, עד גיל די מתקדם, ואני זוכר, אגב סיפרתי זה כמה פעמים, שכדי להירדם הייתי מאזין בווקמן, לדבר הזה, וכבר אז שמעתי את הקול שלך, ואף פעם לא שאלתי אותך על זה, אם אתה יכול בקצרה, איך הגעת לתוכנית הזאת, אתה איש שוער כדוריד, לא, כל זה, איך הגעת דווקא שהדבר הראשון פרשן כדורסל, קודם כל בחיים לא הייתי פרשן לכלום. נתחיל בזה. נתחיל בזה, לא הייתי פרשן לכלום. הייתי, אתה יודע, אני אוהב את המושג color commentator. אתה יודע, אני מדבר על. כן, ככה רציתי להציג את זה. למרות שיש לי הסמכות של בתי ספר למאמנים, ואפילו בית הספר הגבוה למאמנים בקלן, ולמדתי בארצות הברית, בכל השטויות האלה, לקרוא לעצמי פרשן זה מביך אותי. ככה זה הגיע, אתה יודע, אני יותר אוהב את השואו שבעניין. אני יכול לתת לך, אתה יודע, את פיק אנד רול, טריינגל טו, אתה יודע, וכל השטויות האלה, פיק אנד פאפ וכל זה, אבל לדעתי, אתה מפסיד 3/4 מהציבור. כן. אני צריך יותר את הקטע עם ההומור, עם הצחוקים, לדבר עם הפרשן ב... המאמן, במגרש, כל הדברים האלה, ואהבתי את השואו, אהבתי את השואו.
כדורגל, בתוכנית המקבילה שהייתה שירים ושערים, השפה שם הייתה אחרת, היא לא התאימה לי, היא הייתה מאוד נקייה. יואב נתן לי להשתולל, ועשיתי שם 8 שנים יפות. אז תדע שנרדמתי, נרדמתי עם זה, אז כנראה היית משתולל, אבל טיפה עדין. אבל כל לילה... לא, אני צוחק. זה לא רדיו של היום. ברור, ברור, ברור. אני מת לשמוע הקלטה ישנה של זה, לשמוע איך היית. אגב, אני גם מת לראות תמונה עם השיער הארוך מפורט אליזבט. דבר שלישי ואחרון, אתה בטוויטר המון, אז אתה שם לב שיש עכשיו מין איזה קטע שאנשים כנראה חושבים שסוף העולם מגיע, ומשתפים בסיפורים שהם לא שיתפו בעבר. זאת אומרת, הם מרחיבים על סיפורים, כולל אגב על ידיעות ועיתונאים, ומספרים על דברים שאגב, כל האנשים עדיין כאן איתנו, זה קצת מוזר לי, אבל מפרשת הפיצה עברו 21 שנה בערך, שנים. בדיוק. מי שלא מכיר, אז פרשת הפיצה הייתה כשקופמן חשף, מה זה, לפני סדרת הגמר, נכון? בין ירושלים למכבי. הפועל ירושלים סיימה את העונה, את הליגה הראשונה, מכבי שנייה. כן, הייתה לה קבוצה נהדרת אז, נכון? זה היה וויליאם, סמילטון, וולדמן, נראה לי זה היה העונה הזאת, אם אני לא טועה. אם אני לא טועה, זאת הייתה אפי בירנבוים היה מאמן. החמישייה הזאת, ואז לפני סדרת הגמר, אתה פרסמת ששליח פיצה, כאילו, נכנס, ראה מה, את צ'ורצ'יץ' עם, סיפרת עם, עם מי זה היה, או עם נציגי מכבי, אני לא רוצה פה לחשוף שום דבר? לא, סיפרתי את כל הסיפור. תראה, עשינו מהסיפור משהו גדול, כי בדיוק באותו שבוע, הרחבנו את מדור הספורט בארץ, ליום ראשון ל8 עמודים. אז בא טוב. אוקיי, אז השער האחורי של אותו מוסף ספורט, איחדנו לעניין הזה של הפיצה. עכשיו, איך זה התחיל? אם לא היו משקרים, אם מכבי לא הייתה משקרת, זה לא היה כלום. הסיפור הוא מאוד פשוט. שליח פיצה, חבר של... בן של חבר שלי, שהיום הבחור הזה חי בארצות הברית, הוא דוקטור לרפואה, מומחה בפסיכיאטריה, ובמקביל דוקטור למדעי החיים, וחוקר פרקינסון, ילד עם IQ של, יודע מה, 720, זה קטן עליו. שתבין שהוא עשה פסיכומטרי, הוא עשה 800. הוא עשה פסיכומטרי 800, ובצבא הוא כבר עבד בתור מורה לפסיכומטרי. גדול. בכל מקרה... ואז הוא היה שליח פיצה. לא, הוא לא היה שליח פיצה, הוא היה חבר של השליח פיצה. אוקיי. הבנת? והוא היה עוד צרוף שמכבי תל אביב, אתה יודע, מאלה שאוכלים את הציפורניים גם ברגליים, וכמו שהוא גאון בכל תחום שהוא עוסק בו, היום מדובר כבר על ילד בן 40, או 41 אפילו, הוא גם היה גאון בכדורגל, אתה יודע, התפיסה שלו לכדורגל הייתה תפיסה מדעית, מה צריך לעשות, מה צריך להיות שחקן, ראייה, עזוב, נו, הוא היה גדול עליי בקטע הזה, אתה יודע, הוא באמת גאון, ואני סתם טומטום, ויום אחד אבא שלו מתקשר אליי ואומר לי, שמע, לילד יש סיפור בשכב, הילד מספר את הסיפור. לקחתי ממנו את הטלפון של השליח, ודיברתי איתו, אתה יודע, ובעוד אני מדבר איתו, דיברתו באמצע השבוע, מה שנקרא ביום רביעי, חמישי. ועוד אני מדבר איתו, אני יודע שיודעים על הסיפור הזה, בעוד כלי תקשורת שאני לא רוצה להעליב אותם, אז לא היה אינטרנט, תמיד לבד. ולא מפרסמים אותו. אמרתי, אם לא מפרסמים אותו, אני דופק אותו בזה, דופק אותו שער אחורי, כי אף אחד לא מפרסם אותו. בשבת בצהריים, ב2 בצהריים, קשרתי ראשון למוני פנן. מוני פנן אמר לי את התשובה הזאת, עובדים עליך בובלה, ולי זה מופיע גם בכתובים. אמרתי לו, אוקיי. עכשיו, יש לי את הסיפור הכל, אני יודע מה, לבש צ'ורה, באיזה מכון כושר הוא בא בחוף ברזיל, הכל אני יודע. יש לי מה שנקרא טיימליין. טלפנתי לשימון, טלפנתי לצ'ורה אחרי זה. צ'ורה ענה לי, סיפר לי גם את הסיפור. כן, הייתי אצלו וזה, אכלנו וזה, ופרטתי אצלו כסף. אוקיי. טלפנתי לשימון מזרחי.
ושימון אמר לי את המשפט, אם מוני אומר שלא היה, אז לא היה. הבנת? עכשיו, אני יודע שהיה. יש לי פה שתי עדויות מוצלבות, אוקיי? לא סיפרתי לירושלים, פשוט כתבתי את הסיפור, שער אחורי, ומנהל המחירות של עיתון הארץ באותו זמן עמי, שם, בגלל הגיליון, בגלל הבחורה של הגיליון, הוא הניח על כל מושב במלחה את הגיליון עם השער האחורי. שאלה. נגיד, יש שם, נגיד, 2,000 מושבים, אז היו, אולי יותר. שיווק, בקיצור, שיווק לא של פעם. לא היה אחד שלא נחשף לזה. אני שידר את המשחק ביחד עם יואב. ואת, שידרה את זה הטלוויזיה, ערוץ 5, אני חושב, כבר אז היה. ויואב ואני, כאילו, מסגרת התוכנית שלנו, שידרנו משם את המשחק. ואפי ניגש אליי, אפי ואני חברים מאוד טובים, המון שנים. ואפי ניגש אליי ואמר לי, תודה שפרקת לי את הקבוצה. ואז צ'ורה בא אליי, לפני המשחק, ואמר לי משהו כמו, I'm going to fuck you up, או משהו כזה. ואמרתי לו, fuck you too, anytime. ואחרי זה ניגש מוני והתפרע והעיף את העמדת שידור וכל הדברים האלה, עצרו אותו, כאילו ריסנו אותו, אבל הסיפור כבר היה סיפור, וידעתי שהוא כבר סגור טנטטיבית במכבי תל אביב. בימים הוא עבר לטורקיה, זאת אומרת אחרי העונה, במשחק הראשון הוא קלה 4 נקודות, בשני הוא לא שיחק בכלל, דני קליין והשותפים שלו לא הרכיבו אותו, בשני, בשלישי ירושלים ניצחה באחל בצורה, וברביעי מכבי ניצחה במלחה, בלחת האליפות. 3-1, כן. צ'ורה נסע לארצות הברית, לפנר, אם אני זוכר נכון, מכבי השתתפה בשכרו שם, וחזר למכבי. זה מדהים, כי זה איך זה השפיע על הסדרה, וגם אפי אמר בסוף ש... ציטוט, המחול השדים שפרץ לפני הסדרה, זה השפיע, וזה אגב דיברת סקופ, זה באמת סקופ שאתה רואה שבאמת משפיע, זאת אומרת, תחשוב איך שני הצדדים כעסו עליך באותה, כמעט באותה רמה. כל הצדדים בעצם. בוא אני אספר לך סיפור שאנשים לא זוכרים, אני גם לא זוכרים אתה זוכר שחקן בשם ווילפרטינג? מה, מ-93, שבא באמצע. יפה, יפה. עם אנקרם. ווילפרטינג. שיחק אז באיטליה, יעקב אדלר היה מאמן. יעקב היה, יש לו בן, דודי, שחק במכבי דרום, עלה לקבוצה הראשונה בתור נער פוסטר. ואנחנו היינו אז, כל יום באימונים, זה לא הימים של היום, סוגרים אימונים וכאלה. אז הייתי דווח, רפורטר. ובאנו לאימון ביום חמישי, ו... שאלנו את כולם, איפה יעקב? אלי קניתי היה עוזר מאמן, ואלי קניתי חבר של המון שנים אז, כן? אלי לא עונה לי. הבנתי שביל שחקן, לא ידעתי מי. אז זה היה גם בלי אנקרם. כן. ביל שחקן, לא ידעתי מי, ו... מהעיניים שלנו, של קניתי, הבנתי ש... אתה יודע, עושים לי כיפה אדומה. לי ואלי סער, שעבדתי אז. ו... למחרת, רפי נאה, שבאמת אחד מגדולי הרפורטרים בעיתונות הספורט, אני אומר את זה לזכותו, אני קלתי 2 כאלה, אברהם טאבה, קלה בשלום, שנפטר השנה, ורפי שיבדל לחיים ארוכים, רפי פותח את כל הסיפור בידיעות אחרונות, מספר שאדלר היה במשחק שלו, בליגה השנייה באיטליה, והוא מגיע איתו הערב לאולם האוניברסיטה. אלי לא יכול לבוא בשבת, בשישי, אני הלכתי לאימון שעה 8 בערב, באולם האוניברסיטה לראות את ווינפרד. ואני פוגש שם את שמעון מזרחי וכאלה שיום לפני זה הוא אמר לי, שמעון אמר לי, יעקב הלך לדאוג לבן שלו בצבא, יש לו בעיה עכשיו. עוד פאוזה,
טלפנו לבית של אדלר, אז לא הסלולרי מכולם, טלפנו לבית של אדלר איזה 55 פעם. לאדלר, שחזר בתשובה, אז אשתו כבר הייתה דתייה, שבת לא טלפנו, אבל בימים האלה, והיא חייכה, היא כאילו, כמו שהייתי דבר איתה, והיא הכירה אותי, היא חייכה בטלפון וזה, ואומרת, אני לא יודעת איפה הוא. הבין? לא יודעת שהיא לא רצה לשקר. הבנתי שאני בו כיפה אדומה, קמתי, שיקמתי בשישי בבוקר, ואני רואה את הכותרת הזו בידיעות, אמרתי, טוב, בואו צריך לעשות לחבר'ה האלה בית ספר, הם חייבים ללמוד, שלמרות שהם חושבים שזה מועדון, שיש לו מדינה, אנחנו נסגור חשבון, על הקטע הזה נסגור חשבון. ואני מגיע ביום שישי לאימון, ואני שואל את שמעון, מה זה הבלוף הזה וזה, מה אתה חושב שאני נראה לך פה, איזה טולבוי? ואז הוא אומר לי, לא סיפרנו לך, כי ידענו שתהרוס את זה. אמרת לו, חכה, יבש יבש, אני אגמור לכם את העונה. ואז, בעצה אחת עם יחיל הרזי אליו השלום, הקמתי את טור שנקרא כדורסל דוח יומי. כל יום הייתי באימון, כבר קיבלתי באמת הרבה מאוד הדלפות של לווילפרדן רגל, וכל מה כתבתי על הגיגית קרח שהוא יושב באימון, באותה שנה מכבי הסתדרו לך הקלפים אם רצית נקמה עיתונאית. מה זה, בוא, תקשיב, הייתי נותן שם, תקשיב טוב, סיפור בקשיתי נותן שם כל יום 1,000 מילה, אתה יודע, בארץ וסדינים, אתה יודע, נתתי כל יום 1,000 מילה, ואתה יודע מה, היום אני עדין לעומת איך שהייתי כותב אז, לעומת איך שכתבתי אז. פשוט כל מילה הייתה סכין יפנית. והייתי בכל המשחקים שלהם, בכל המשחקים, בית, חוץ, אימונים, כל יום דוח, כל יום דוח כתוב, והשמחה הייתה כמובן בסד הגביע בהרצליה, בסד האליפות בגליל, כי אתה יכול לשקר את כולם, אתה יודע, פעם אחת, אבל לא לעשות מזה דרך חיים. מאוד שמחתי. שמע, זה מדהים שבאמת... גם היום הרי זה קורה, אגב, לא רק בישראל. שוב, אני לא ריפורטר, אז זה לא יוצא לי להשתמש בטכניקה הזאת, אבל לפעמים באמת, פה היה לך גם מזל, שזה באמת הייתה עונה כזאת, כי אם זה עונה, אתה יודע שהם זוכים באליפות עם 3-0, ומגיעים רחוק, נגיד, אז פחות אולי באירופה ב-93-45 זה, אבל גם היה פיינל 4-1 לדעתי, שהפסידו לברצלונה ב-30, משהו כזה, אני לא זוכר באיזה שנה זה כבר היה, 91 אולי. צריך גם את המזל ש... זה היה אז, אתה יודע, זה היה אז ביום העצמאות. כן, כן, יום הזיכרון, זה היה סן אפיפניו. יום הזיכרון. 91 לדעת, לא זאת. עכשיו אני רוצה להגיד לך דבר. לא, אז אני אומר, יצא לך 93, עונה עם, שאם אתה כבר רוצה לנקום, בוא נקרא לזה נקמה עיתונאית במועדון, אז זה בא לך טוב גם. זה אחר, רוב הסיכויים שזה לא היה בא לך ככה. תקשיב, מכבי תמיד התייחסה לתקשורת כמו לעבדים. היום אני לא רפורטר, אני שם זין. אבל מכבי התייחסה באמת... אני גדלתי בתקשורת מהבסיס, זה לא כמו היום, שכל אחד בא, כותב דעה. אני באמת עשיתי דרך. אני סיכרתי תחרויות של גילאים בשחייה, ומה שאתה רק רוצה. אבל מכבי תמיד התייחסה לתקשורת כעבדים. ידיעות אחרונות, היה שותף אסטרטגי של מכבי, הכל היה אצלם. אתה יודע, בנסיעה הראשונה שלי לחול, כשליח של הארץ, למשחק, שהיית באמת ילד, כי זה הרבה שנים, זה 83, אוקטובר 83. הייתי בן 8 חודשים. היית בן 8 חודשים? מכבי שחקת נגד ארי סלוניקי. משחק שמי שמפסיד בשני המשחקים בית חוץ, לא עולה לבית הגמר, לשש קבוצות, כן? בלי קשר מאמן, מוישה לוויינקרנץ, עוזר מאמן. היה מותר אז להביא, היה זר אחד, והיה מותר להביא עוד, עוד זר אחד. עוד זר לאירופה. אנחנו נוחתים בסלוניקי, אני מסתובב שם בכאלה, ומושה לוויינקרנץ בא אליי ואומר לי, עובדים עליך מותק. נתנו לרפי סיפור, לארי שיש שחקן. אמרתי לו, הייתי אז ילד. אמרתי לו, מושה, תן לי שם. נתן לי שם מייק הרמון, שבאמת גאון, היה לו את הספר של כל השחקנים בעולם. אני לא ידעתי מי זה השחקן הזה, טלפנתי לארץ. ולמרות שהידיעות חשבו שהם יהיה להם סקופ עם השחקן של אריס, פרסמנו על כותרת של תשעה טור, תשעה טור, כן? תשעה
שחקן עם כל הסיפור, ועם זה שמכבי מסתירים מאיתנו ומרמים אותנו, וכל הדברים האלה. רפי הייתי בנסיעה הזו. תקשיב, יש לי הרבה עבר עם מכבי, אני יכול לכתוב איזה ספר. לא פוסל. לא פוסל, לא פוסל. אבל הם, בוא נאמר ככה, הם הקפידו לשקר ולהסתיר, ואני הקפדתי להילחם, במקפיד. טוב, שמח, זאת הייתה הנקודה השלישית שלי. תשמע, כמו שהבטחתי לך, 20-30 דקות, וסיימת, אני שמח שלא שמת לב לשעון, היה ממש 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 מעניין, וזה לא, אגב, כמו שאמרתי לך, זה לא במקום לבוא. כשיסתיים השיט הזה, תבוא, נעשה עוד כמה דברים, אז תודה על הזמן הזה. תגיד לי, אני חייב לך שאלה על סיום. אני לא, נו, כן, כן. ואתה לא יודע איפה זה מצפנת תופעה? מצפנת תופעה? רגע, עכשיו אתה מבלבל אותי. נטופה. זה לא גליל מערבי, אבל זה הצפון האחר, לא? לא, זה בדרך לאצבע הגליל. זהו, זה ההנחה שלי. זה ההנחה שלי. מה, ליד איפה, תגיד, בטוח הייתי שם, כן? אני סתם עכשיו כאילו הכי... לא, זה ליד איזה, זה לא רחוק מצומת גולני. אוקיי, סבב. אז יש לי הקלה למקום הזה. כאילו, יש לי הקלה. זה לא כמו שתגיד, אתה יודע, זור חניתה וזה, ויצאתי אידיוט. זה נגיד הייתי מוריד בעריכה, זה בורות מטורפת. מר קופמן, תהיה בריא, ואני שוב ממליץ למי שלא צפה בסרט של חיים אתגר עליו לצפות, ואנחנו נתראה, ותפתור את העניין הזה של הקורונה, אם אתה כזה גדול וחזק. יאללה, כבודו, שיהיה בהצלחה. תודה. יאללה, ביי. אז תודה רבה לרון קופמן, תודה רבה לאיתי, אני מזכיר, למי שבטעות פספס את הבטיח, אלינו אדסטארט להעביר כדי לתמוך שיהיו כמה שיותר פרקים כאלה בחודשים הקרובים, עד שהקורונה תעזוב אותנו, או עד שהשוק יתאושש ויתעשת. אתם הספונסרים שלנו, מה זה כבוד, הדסטארט, לחפש הפודיום, ולמצוא את סוג התמיכה שאתם רוצים, שם המון המון אופציות, וגם מי שלא רוצה בכלל, איתי לא כועס. אז תודה רבה לקופמן, תודה רבה לכם, תודה רבה לאיתי, עד כאן להפעם, תעשו טוב. Yeah.